הפילוסופיה של האומנות, הפודקאסט של בית ספר בסיס לאומנות, כותבת ומגישה הפרופסור רות לורנד, והפעם יופי ואומנות. עד המאה ה-20 פחות או יותר הייתה הסכמה שאומנות שואפת ליצור יופי, והשאלה העיקרית נגעה ליחס שבין היופי הטבעי ליופי האומנותי, או מכיוון אחר, בין היופי החומרי, חושני, ליופי הרוחני. עמנואל קאנט הבדיל בין היופי שבטבע ליופי שבאומנות באופן הבא. היופי שבטבע הוא דבר יפה. היופי שבאומנות הוא דימוי יפה של דבר. כלומר, בטבע היופי נתפס במישרין כתכונה של האובייקטים, ואילו היופי האומנותי איננו תכונה של האובייקטים המוצגים, אלא של האופן שבו הם מוצגים. אם מדובר בציור, לא האובייקט המצויר הוא זה שקובע שהציור יפה, כי אם האופן שבו הוא מצויר. שחקנים שונים המציגים את דמותו של המלט נבדלים בטיב המשחק שלהם, ואפשר שמשחקו של האחד יהיה יפה והאחר יהיה כושל. הגל, הפילוסוף הגרמני בן המאה ה-19, טען שהיופי שבטבע אינו אלא השתקפות של היופי שברוח. לראות יופי בדבר משמעו להתבונן בו באופן אומנותי. היופי האומנותי והיופי שבטבע נובעים שניהם מאותה רוח עצמה, כי באומנות מתבונן האדם בעצמו ומשקף את רעיונותיו וערכיו באופן שאיננו משתקף בטבע, ובזה עולה היופי האומנותי על היופי הטבעי. יופי נחשב מאז הפילוסופיה העתיקה כאח לטוב ולאמת. האמת, הטוב והיפה אינם אלא היבטים שונים של אותו עניין. הטוב חייב להיות יפה, והיפה אי אפשר לו להיות שקרי. אולי מתוך הבנה כזו, גיבורי האגדות וסיפורי העם הם בדרך כלל יפים וטובים ואנשי אמת. ואילו הרעים הם מכוערים או מעוותים בדרך כלשהי. באומנות המודרנית התעממו ההבחנות הברורות. תומאס מן כותב בספרו יוסף ואחיו, כמה מידות תרמית, אחיזת עיניים ואשליה כרוכות יחדיו בתחום היופי. ובכל זאת, גם תומאס מן יודע את כוח המשיכה העצום של היופי, ונותן לכך ביטוי בנובלה מוות בוונציה. ההבנה שיופי הוא חמקמק ומתעתע, הייתה בין הגורמים לדחיית רוויית הבוז של כל קישור בין יופי לאומנות במאה ה-20. אומנות היא עניין מכובד ורציני, ואילו יופי נעשה למזוהה עם בינוניות או קיץ' או אחיזת עיניים או ייצוג של ערכים בורגניים ומעמדיים, ועד מהרה נעלם לחלוטין מהשיח האומנותי ומהשיח הפילוסופי. מושג היופי, כותב פילוסוף בשם קרייג למברט, נעלם מהדיון האקדמי, וכותב פילוסוף אחר בשם אלכסנדר נחמאס, יופי הוא המושג הפילוסופי הדחוי ביותר, כל כך דחוי שלא תורכים אפילו להזכיר אותו ולדון בנימוקים לדחייתו. ובכל זאת, פה ושם אפשר למצוא דיונים קצרים. נלסון גודמן מעלה בספרו רב ההשפעה Languages of Art את הטענה הבאה. עמדה רווחת היא שציור טוב הוא נחמד, ובדרגה גבוהה יותר הוא יפה. אבל רוב הציורים הם מכוערים. אם יופי כולל כיעור, אזי אי אפשר להתייחס למונח יופי כערך אומנותי מסוים, אלא כמילה כללית לכל ערך אומנותי, בין אם נמוך או גבוה. ואם יופי מנוגד לכיעור, אזי אין זה נכון שהאומנות הטובה היא יפה, כי היא ברובה מכוערת. טענה דומה מעלה גם ארתור דנטו, מבקר אומנות ופילוסוף. דנטו סבור שמושג האומנות העכשווי, כלומר, המושג שדנטו בעצמו מציג, הוא מורכב ומתוחכם הרבה יותר מזה שאפשר לכלול את היופי כערך מרכזי שלו, מפני שהאומנות העכשווית היא מודעת לעצמה ומתבוננת בהיסטוריה שלה. היא הגותית ורפלקטיבית ואיננה מחויבת לדימויי היופי החושניים. הנה נקודות אחדות למחשבה כנגד עמדות רווחות אלה. אחד,
בחיי היומיום משתמשים במילה יופי בהקשרים שונים ומגוונים. אנו אומרים שהציור של הילד בן הארבע הוא יפה, והעץ יפה, והנוף יפה, והחולצה יפה, וגם הרקבים של מוצרט יפה. השימוש באותו מונח, בהקשרים בעלי ערכיות שונה וחשיבות שונה, מטעה לחשוב שיופי הוא עניין בנאלי ואיננו עמוק, מתוחכם ובעל חשיבות. אלא שבאופן דומה אנחנו משתמשים גם במונח אמת. אמת שהשכן מהקומה השנייה לא שילם עדיין את דמי ועד הבית, ואמת היא שהארץ איננה שטוחה. האם ייחוס האמת למקרים השונים הופכת האמת לבלתי חשובה או בנאלית? באופן דומה, כשאדם אומר שהוא אוהב תות שדה והוא אוהב את אשתו, אין להסיק מכך שאשתו שווה בעיניו לתות שדה. מילים הן רבות שימוש, והן מקבלות ערכיות שונה בהקשרים שונים. 2. הבלבול בין יופי לנעימות הוא טעות נפוצה. יופי עשוי להיות בדברים קשים ולא נעימים, ולא כל מה שנעים הוא יפה. החתול המתענג על חום השמש איננו מבין, כנראה, כיצד מחממת אותו השמש, אבל אין זה פוגם בנעימות החום. יופי, לעומת זאת, מותנה בשילוב של תחושה ויכולת המשגה. קאנט מייחס את היכולת לתפוס יופי לבני אדם בלבד, מפני שלדעתו רק בהם נמצא השילוב ההכרחי של חושניות, היסוד החייתי ושכל. כשהמתמטיקאי הרדי טוען שאין בעולם מקום למתמטיקה מכוערת, הוא בוודאי לא מתכוון לנעימות חושנית כלשהי. יופיו של אובייקט קשור לא רק בצורתו, צבעו או צלילו, כי אם בהקשר המושגי של תכונות אלה. עובדה היא כי אותה תכונה עצמה עשויה לתרום ליופיו של אובייקט אחד ולגרוע מיופיו של אובייקט אחר. ציור יפה איננו יפה בגלל צבע מסוים או צורה נעימה כלשהי. היופי קשור במכלול שבו מצטרפים תכונות חושניות, מושגים וערכים, כמו גם הקשרים היסטוריים, חברתיים ואישיים. אפשר שמתבונן אחד יראה יופי במקום שמתבונן אחר איננו רואה, למרות שראייתו תקינה, דווקא מפני שהיופי איננו מותנה רק במה שנראה לעין, כי אם גם במושגים ותובנות הקשורים באובייקט. 3. הטענה שאומנות עכשווית איננה יוצרת יופי מפני שהיא עוסקת במכוער או בבנאלי או במאוס, ולפחות בחלקה היא עושה בשימוש בחומרים המשרים כדרות, גועל או אי נחת, היא טענה שמבלבלת בין ערכו של מושא היצירה וחומריה לבין ערכה של היצירה. העיסוק במכוער, בפגום, בבעייתי, בכל מה שמטריד, הוא אופייני ליצירות אומנות בכל תחום ובכל תקופה. אין זה עניין מיוחד לאומנות העכשווית. די להזכיר את הנושא הרווח כל כך באומנות הנוצרית במשך מאות בשנים, צליבת ישו. מראה האיש הצלוב כשמסמרים נעוצים בכפות ידיו ורגליו וטיפות הדם ניגרות מפצעיו, איננו מראה מלבב או יפה בפני עצמו. בכל זאת, אפשר לומר שיש ציורי צליבה יפים להפלי. שירת הומרוס מתארת מכשולים בדרך להשגת המטרה, אירועים מפחידים ויצורים זדוניים ורגשות קשים. מה עושה את שירתו ליפה? בוודאי שלא יופיים של הנושאים האלה, אלא האופן בו הם מוצגים והתובנות שהם מעוררים. היופי האומנותי איננו מסלק את הכאב והכיעור והסבל מחיינו, אבל מעניק להם פשר מסוים, ובזה כוחו. זה יתרונה של האומנות היפה, כותב קאנט, שהיא מתארת דברים שהיו בטבע מכוערים או מגונים, תיאור יפה. 4. המרד בדימויי יופי מסוימים איננו מרד ביופי. האומנות המודרנית מרדה בדימויי היופי הבורגניים של המאה ה-19. אולם אין פירוש הדבר שאין היא יוצרת יופי. אדרבה, המרד בדימויים הרווחים הוא אופייני לאומנות טובה המעמידה דימויים חדשים. אם דימויים אלה משכנעים, גורמים למתבונן לראות באדם את העולם או אספקטים ממנו בראייה חדשה ומשמעותית, אזי אין לראות במרד דחייה של יופי,
אלא הצבת דימוי חדש של יופי במקום הקודם. דימויי יופי משתנים בהתאם לשינויים באמונות, האינטרסים ואידיאלים של כל חברה בכל תקופה. אופנה שנראתה יפה בזמנה עשויה להיראות נלעגת מאוחר יותר. השינוי בערכים הדומיננטיים גרם לשינוי במעמדם של דימויי היופי שנסמכו על ערכים אלה. האם הדחייה של דימוי יופי מסוים משמעה דחייה גורפת של היופי והעדפת המכוער? כלל וכלל לא. האומנות המודרנית יצרה דימויי יופי חדשים שאינם תואמים את דימויי היופי הקלאסיים, אולם אין פירוש הדבר שציור אימפרסיוניסטי או קוביסטי הוא מכוער רק מפני שלא נעשה על פי המתכונת הקלאסית של האקדמיה. דושן, שאיתר את פניה של המונליזה בשפם, אמנם כיאר אותה כדמות נשית, אך אין להסיק מכך שיופיה או כיאורה של הדמות הניבטת מן הציור קובע את ערכו של הציור כיצירת אומנות. אם אנו סבורים שהאירוניה של דושן והביקורת האומנותית העולה מתוך ההתייחסות שלו למונליזה היא חדשנית, מעניינת ומלמדת אותנו להתבונן אחרת בדברים המוכרים לנו, אזי אין מניעה לומר שלמרות שהאישה שבציור התכערה בגלל תוספת השפם, היצירה של דושן היא יפה בתובנות החדשות שהיא מגלה לנו דרך ההתבוננות ביופי שהתכער. האזנתם לפודקאסט הפילוסופיה של האומנות בהגשת פרופסור רות לורנד, הפודקאסט של בית ספר בסיס לאומנות.